Yalla חבר'ה, דף 42. Dans la paracha, Bezrat Hashem, c'est un Mahamar. Allez, on commence. C'est long. C'est moins long qu'un match de foot. Mais il y a le match à faire. Ouais, c'est moins long qu'un match de foot. Il commence. T'inquiète, vous savez comment je t'ai vu répondre? Hein? C'est un Mahamar qui s'appelle Ve'ele Toldot. Ok? Allez, on commence. Ve'ele Toldot Yitzhak ben Avraham, Avraham olid et Yitzhak. Et voici en réalité les Toldot, ce qui descend de Yitzhak, le fils d'Avraham. Avraham a fait naître Yitzhak. Donc en réalité, c'est quoi cette phrase-là? On a vu qu'en dans Rashi, là-bas, il explique qu'en réalité, Dieu il a fait en sorte que Avraham et Yitzhak, ils avaient le même visage. Alors le chidouche là-bas, il est comment ça se fait? Tout le monde se pose la question, mais c'est normal en réalité. Si Avraham c'est son père, il ressemble à son père, il n'y a pas de chose grandiose, il n'y a rien de spécial. Mais en réalité, comme Yitzhak, il est Gvura, et comme Avraham, il est Chesed, ils ne sont pas censés avoir le même visage. D'après comment un homme il est fait de ses midot, on voit sur son visage, est-ce qu'il est plus gvura ou est-ce qu'il est plus chesed? Vous arrivez à voir. C'est le top du chesed. Il fait référence à la rigueur. Dans les traits de visage de Yitzhak, on aurait dû voir une grande différence. Mais malgré tout, Yitzhak ou Partsouf Gam Shel Chesed. Comme si Yitzhak il a la même tête qu'Avraham au niveau Chesed. Pourquoi? כדי שאנשים לא יגידו, אז אברהם לא דומה לזה, אז אולי היה איזה פדיחה, חס ושלום עם המלך, qui avait eu un problème quand il avait pris Sarah le roi en Égypte. אז שלא יגידו אנשים לצנעי הדור, les blagueurs de la génération, אז כנראה תמיד היה לצנים, il y a toujours eu des blagueurs. אז השם עשה נס, שהוא דומה לו ממש כטיפת מים, comme deux gouttes d'eau. אז אנחנו ממשיכים, ואנחנו נבין מה זה הסיפור הזה של פרשת תולדות. יש להקדים תחילת בשורש המדרגות ואברהם יצחק, האבות הם המרכבה ועוד סימן לבנים, כמו שנאמר, ומה יפה ירושתנו וכולי. אנחנו יודעים שהאבות, les patriarches, פשוט סללו לנו את הדרך, ils nous ont ouvert le chemin, סללו לנו את ההבנות ואת ההשגות, les compréhensions et tout ce qu'on va voir en réalité, même dans notre vie, parce qu'on a reçu ça en Yerusha, קיבלנו את זה בירושה, en héritage. אז כל מה שהיה שם בפרשיות האלה זה אנחנו. Tout ce qui s'est passé avec Avraham, Yitzhak, Yaakov, ça va être notre vie un petit peu. C'est la préparation à notre vie. C'est Achana Lachaim Shel Bnei Israël, de tout le Ham Israël. Az Omer Kacha. אנחנו ממשיכים, אומר, דהנה מידת אברהם שהיה בחינת חסד העליון, שהיה בעבודתו ממשיך בחינת המשכות וירידת האור אלוקי שיבוא בבחינת גילוי מלמעלה למטה, כטבע המים שיורדים ממקום גבוה לנמוך. התפקיד של אברהם, le rôle d'Abraham, זה להוריד את החסד, de faire descendre le חסד dans le monde. חסד העליון בלי שום חשיבה, לא חשיבה, בלי שום חישוב מוקדם, sans faire attention en réalité forcément qui est le Kéli. Avraham c'est peace and love, c'est de j'aime tout le monde, כולם צריכים לקבל, כולם מגיע, tout le monde mérite. עובדה, הוא בנה אשל, il a fait l'arsania, היה מקבל את כולם בסבר פנים יפות, il recevait tout le monde ממש de la même manière, אנשים טובים כמו אנשים לא טובים, des gens, הוא מתפלל על סדום. Il prie pour Sdom. Kol ben Adam acher ma yomer. Toute personne différente d'Avraham, il voit Sdom ve Amora ma osim sham. Hachem רוצה להרחיב את זה, Dieu il veut détruire ça, אומר, יאללה. Un souci en moins. בעיה פחות בעולם. ואברהם מתפלל כדי להציל את סדום. אז אנחנו רואים שכל המציאות של אברהם זה העניין של חסד, זה tout לעניין של חסד. ואומר, והוא לפי שעבודת בליבו היה באהבה רבה, שנמשך כמים, וכמו שכתוב כאברהם אוהבי, שנקרא רחימה דמלכה אהוב המלך, et Dieu, il aimait beaucoup Abraham, et Abraham il aimait beaucoup Dieu, automatiquement tout le domaine d'Abraham, כל התפקיד של אברהם, זה עניין האהבה, c'est le but de l'amour, aimer tout le monde, כמובן aimer Dieu, comme le rabbi dit cette semaine, היום יום, שאוהב יהודי והשם יאהב אותך, aime un juif, et Dieu t'aimera, אז כשאתה מרגיש שכביכול השם תמיד אוהב, אבל לפעמים זה מתבטא בצורה כזאת שחושבים שהשם חס ושלום לא אוהב אותנו, des fois on a l'impression que
peut-être Dieu il nous aime pas, ou peut-être on s'est éloigné de Dieu. Itrachaknu Akadosh Baruch Hu, Azomer Ma Pitaon Achitov Kedelit Karem Elav, c'est quoi le meilleur chemin pour se rapprocher de lui? Astekarev Yudim. Anashim Rotim Nitkarev Levad Lachem. Les gens ils veulent être tout le temps en train de se rapprocher de Dieu seuls. Ah, comment je vais me rapprocher de Dieu? Echani, il traverse Rav Shav Kadosh Baruch Hu. T'es Karev Yehudi, la tête Karev. Rapproche un juif de Dieu, c'est toi-même qui vas te rapprocher de Dieu. Toav Yehudi, Az Hashem Yoavotra. Verchoule, verchoule, ok? ועל כן היה עיקר עבודתו כל היום במצוות הצדקה והחסד עם כל הבריות והכנסת אורחים. Ça, c'est le top du top de la הכנסת אורחים, c'est Abraham Avinu. ובחינת, ומידת יצחק שהוא בחינת הגבורה העליונה. שהיא בבחינת העלות וההסתלקות האור מלמטה למעלה, שהיטבה האש שעולה למעלה. מה ההבדל בין אברהם ויצחק אם נתרגם את זה בעולם שלנו? אש ומים. Le feu et l'eau. המים זה יורד ממקום, ממעיין, ממקום גבוה. Ça descend d'une falaise, ça descend d'un endroit haut, Yored Mi'ashamaim, ça descend du ciel, les mata vers le bas. Va'esh ou Agvura, et le feu qui est en réalité la rigueur, mais ma tafki, kibuma, atruna shelo, c'est quoi sa nature? C'est la lot, qui vont les malas. C'est ça Avram et c'est ça Yitzhak. Zavram et Yitzhak, ou milemala, les mata, rotse l'ori d'accord, lui il veut tout faire descendre d'en haut. Yitzhak rotse la avod milemata, la gia les malas, il veut faire un travail d'en bas pour arriver jusqu'à Kadosh Baruch Hu. Les filles shaya avodat belibu berish pe'esh itlavu v'tchuka milemata lemala likarel ve'lalot lidabek bevor Hashem b'shalavet ya ki nitzotz nichlal ba'avuka ve'hu midat apachad va'ira. C'est pour ça qu'on dit ufachad Yitzhak anenu. Ouais. Mazé ufachad Yitzhak za'yan shalaira. C'est tout le lien de l'ira, tout le lien de la gvura. Mazé omer là. Pour comprendre la différence en réalité qu'il y a entre Yitzhak et Abraham. Abraham olid et Yitzhak. Abraham il a fait naître Yitzhak. Yesh lagdim inyan ma'amar avotenu zichronam nivracha la pasuk ve'ahavta et Hashem elokecha sheyeh shem shamayim mit'aev al yadecha. Ça veut dire quoi? Ve'ahavta et Hashem elokecha, tu aimeras ton Dieu. Mazé, tu aimeras ton Dieu sheyeh shem shamayim mit'aev al yadecha. Que les gens en fait tu engendres aux gens d'aimer Dieu. Ata gorem la anashim le'ov et akadosh baruch hu moshe ata oev mashu. Ata gorem la anashim, quand tu aimes quelque chose, c'est que tu engendres aux autres. D'aimer, tu vois, il baisé misada. J'étais dans un restaurant. Truc de fou. Ouais. Mashum shuga, mshtoa baba. Eze quinoa, eze pas, c'est un truc de malade. Pas très cher en plus. Hein? Vélo yakar midai. La mamatara shelcha, c'est quoi ton but? Tu veux que les gens aiment ce que tu aimes. D'accord? C'est la vie. Nous, on est comme ça dans tout ce qui est Gashmi. Avraham Avinu, il aime vraiment Dieu. Il engendre automatiquement aux autres d'aimer Dieu. Et il n'y a pas plus convaincu. Il n'y a pas mieux pour convaincre quelqu'un qu'un homme qui est convaincu. Ben Adam chez Behemet Meshuchna, qui est vraiment convaincu, ou Meshuchna Bemashu Echad, Azma ou Yasekol Ayam, ce qu'il va faire toute la journée, Shanashim, chez vous, Gam. Az Avram, chez Winyan, chez Avram, Oravi, que Avram il aime Dieu, ou Rotse Rak Shanashim Yoavu et Akadosh Baruch Hu. Il veut juste que les gens ils aiment Dieu. C'est ma chez Rotse. C'est ce qu'il veut. Moi chez Uchayim Akadosh Baruch Hu, Rotse Shanashim Yichlu. Comme lui il vit avec Dieu, il veut que les gens ils vivent comme ça avec Akadosh Baruch Hu. Val derech hapshat dainu shiyumshach gilu yor elokim milamal lematat sheyeshem shamayim mitaev belev acherim al yadecha. Az bigral ze hu morid or kaze gadol. Il fait descendre une grande lumière de Dieu dans le monde. Ou omer lanashim tiru eze or. Regardez quelle lumière. Yesh ben adam acher shavo יכול להגיד, מה לא מגיע לכל אחד? Pas tout le monde mérite. Abraham הוא לא רואה את זה. Abraham il voit pas ça. Mérite pas mérite. מגיע לא מגיע. הוא רוצה להוריד אור. Shebasof yigrom les kulam le'ovet Hashem. Il veut faire descendre, il veut dévoiler Dieu que tout le monde va en fin de compte. Aimer Akadosh Baruch Hu. Ve'hu sheifol itpa'alut ahava elokit belev kol adam ve'ze haya al yedei Avraham Oavi anal. Shimshich or ahava haelokit milemala lemata ve'haya Hashem shamayim mit'aev larabim al yedei avodato be'ahava raba. Essayez de dire je t'aime Dieu. Tenasu lagid ani oev otra Akadosh Baruch Hu ata tireh shebe'emet ata targish et ze she'ata oev oto. Tu vas vraiment ressentir que tu aimes Dieu. Donc c'est להגיד ואהבת את השם אלוקיך, אז לצערנו הרבה זה מה ששגור בפיו.
Beaucoup de gens ils le disent par habitude. Migil katan ani omer ve'ahavta et Hashem Elokecha. Aval ler kach et atzmecha bayadayim. Prends-toi en main. Tagid HaKadosh Baruch Hu, I love you. Je t'aime. Hashem ani ohev otra. Toda rava lakol. Ani modeh lecha. Je te remercie. Sans toi, vechoule. Avec toi, vechoule. אם אתה אומר לקדוש ברוך הוא ואתה מתרגל לדבר, אתה תראה כמה אתה אוהב אותו. Tu verras combien tu l'aimes. ופתאום את הדברים שהם שנוי עליו, les choses qui sont détestées par Dieu, tu ne les voudras pas. כי אתה לא יכול לאהוב משהו שהאוהב שלך שונא. Tu ne peux pas aimer quelque chose que celui que tu aimes n'aime pas. C'est automatique. זה על אוטומט. אז אם אתה מתרגל באמת לאהוב את הקדוש ברוך הוא, אוטומטית אתה תמיד תהיה מאוהב עם הקדוש ברוך הוא ומתאהב עם הקדוש ברוך הוא, tu seras amoureux de Dieu ואתה תגרום גם לאחרים, tu vas engendrer aux autres aussi d'aimer Dieu. אז הוא אומר, וזה להיות על ידי זה המשכת אהבה רבה, עליונה מלמעלה למטה, וזהו פירוש אברהם אוהבי רחימת דמלכה, שהוא פירוש ועניין פועל יוצא, שבעבודתו למטה באהבה היה פועל להמשיך לבחינת האהבה רבה, העליונה, מלמעלה למטה, שמזה יהיה שם שמיים מתאהב על הבריות, et de là il engendrait quoi? Il engendrait que les gens, ils aiment Dieu. מה הוא היה אומר להם? qu'est-ce qu'il leur disait? תעשה ברכת המזון, fais ברכת המזון, אבל אני לא מאמין בשום דבר, je crois en rien, il a dit ברכת המזון. ואז הבן אדם אומר, וואי, איזה אלוקים גדול. Il est grand Dieu, ouais. Il est fort, Abraham. C'est un bon vendeur. Mais il faisait ça באמת. il עושה את זה באמת. והוא עניין תוספת גילוי אור אלוקי בעולמות להיות מזה התעוררות יתרה בנשמות ומלאכים לבריאה יצר העשייה, לומר שירה להתפעל באהבה אלוקית. גם המלאכים, même les anges, ils étaient influencés par l'amour de Dieu en bas. גם המלאכים היו מושפעים מהאהבה של אברהם אבינו. הוא גרם להם לשיר. Il leur a engendré de chanter pour Dieu. עד מה למטה בעולם הזה מתעוררים מהנשמות וגופים לאהבה אלוקית, לפי שהאור אלוקי עליון מאיר עליהם באהבה עליונה לעורר בלבב מה באהבה רבה. והיינו לפי שמה ויקרא אברהם בשם השם כאל עולם, שמשיר גילוי אלוקות מלמעלה למטה, עד שהיה שם שמיים מתאהב לכל והיו מתגיירים רבים מעמי הארץ. Et c'est pour ça qu'à là-bas il y a écrit qu'il faisait plein de convertis. למה הוא היה מגייר אנשים? איך הוא היה מגייר אנשים? כל כך הוא היה מחבר אותם לקדוש ברוך הוא עם אהבה, tellement il est branché avec l'amour de Dieu שאוטומטית אנשים היו הולכים לזה. Automatiquement, les gens, ils étaient poussés par aller vers cet endroit-là. Tout ça, c'est ce qui s'appelle Abraham Avinu. Ok? ואז הוא אומר, וזהו שהיה תשוקתו מאוד רק שיהיה גילוי אלוקות בעולם, הרבה תחתונים ביותר, כי ידוע שהיה מידתו בחסד וטוב עם כל הבריות להכיל גם לערביים, שהיה עיקר עבודתו בהכנסת אורחים, וכמו שכתוב בזוהר דאבה אבית טיבה יתרה עם בריאתה, שהיה מטיב ביותר לבריות. מה זה בריות? c'est quoi des בריות? הוא היה מטיב דווקא לבריות. Justement, plus les gens ils étaient loin de Dieu, יותר אנשים היו רחוקים מהשם, יותר היה מטיב איתם. Plus il faisait avec eux, plus il investissait en eux. Pourquoi normal? דווקא תמיד יש לנו תחושה בן אדם שהוא כזה הבל, בן אדם שהוא כזה בריאה, un homme qui reste, on sait très bien que ce qui s'appelle בריאה, מה זה בריאה, נכון? מה זה הבריות? מה זה בריאה? למה לא בן אדם? בריאה זה בן אדם שהוא הגיע לדרגת אנימל, הגיע לדרגה של חיה. לא רק בני אדם, כל בריאה. זה יותר, בן אדם, מה זה אוהב את הבריות? אהרון אוהב את הבריות, אהרון אילם לבריאות, מה זה בריות? תגיד, הוא אוהב את כולם, הוא אוהב את הבני אדם, אילם les êtres humains, il aime les humains, הוא אוהב את האנושות. Peace and love aussi, il n'y a pas de problème. אוהב את הבריות שנשאר תמונה על האדם הזה רק שהוא בריאה של הקדוש ברוך הוא. Il reste sur ce visage de cette personne-là juste qu'il a été créé par Dieu. C'est à la פנים. בן אדם על הפרצוף. רק מה אתה יכול להגיד? מה המעלה שלו היחידה? Le seul truc que tu peux dire de bien sur lui. הדבר היחיד שאתה יכול להגיד שהוא... השם ברא אותו. Dieu l'a créé. C'est le seul truc qui reste. Tu peux rien voir d'autre. אתה לא יכול לראות שום דבר טוב אצלם. Mais אותם הוא היה... Eux, ils les aimaient encore plus. C'est ça qu'ils voyaient les juifs, le rabbi. J'espère pas qu'ils... Non, je crois pas. Merchila. C'est pas pour te contredire en direct. Non, mais c'est pas... je pense pas que le rabbi nous voyait comme des brioches, justement. Non. החידוש של הרבה
הוא שואל שאלה טובה, הוא אומר, זה ככה רבי היה אוהב אותנו את כולם, גם מי שהיה בריאה, tout celui qui était une créature. דווקא הרב אמר על היהודים יהלומים, il a dit des diamants, il les a pas vus comme des... זה... הוא לא ראה יהודי, איך הוא שפל, הוא למטה, il est en bas, אז טוב, נשאר לי לאהוב אותו כבריאה, il me reste qu'à l'aimer comme une créature de Dieu. הוא אהב אותם כמו יהלומים, il les a aimés comme des diamants. אז הוא לא ראה אצל יהודי משהו נמוך. Chez les juifs, il n'a jamais vu quelque chose de bas. זה מחזק מה שאתה... ça renforce l'amour du rabbi envers nous. האהבה של הרבי כלפינו זה לא כבריאה. כבן אדם אין מה לעשות איתו. Comme une personne, il n'y a plus rien à faire pour lui, il ne me reste qu'à l'aimer. הוא אהב אותנו ממש כי הוא ראה בנו אוצר. Il a vu chez nous un trésor. Des choses que même nous, on n'a pas vues. דברים שאנחנו בעצמנו לא ראינו ולא הכרנו, on n'a pas su, on n'a pas vu, on n'a pas connu en nous. אבל זהו מצד ששורשו מבחינת החסד בעצות ממש שהוא להיות בבחינת גילוי אור אינסוף גם למטה מטה ביותר כי טבע המים שיורדים ממקום גבוה, כן, לנמוך ביותר, ועל כן היה עיקר תשוקתו ומגמתו שיהיה גילוי אלוקות גם במקום הנמוך ביותר, כמו שהיה אומר לערבים אחר שאכלו דהו לפי למי שמברכים, כן, כמו on a dit tout à l'heure, כי היה חפץ מאוד שגם הערבים יכירו בגדולתו יתברך ויודו ויברכו לו, donc même les gens les plus éloignés היה גורם להם לברך את השם bénir Dieu, שזהו רק בחינת החסד שגילוי אלוקות גם במקום הנמוך ביותר וזהו שהיה השם שמיים מתאהב על ידו גם למטה ביותר. Ça on a passé donc en réalité. Il n'y avait pas עניין de juif. נכון, לא היה עניין של יהודי או לא יהודי, היו אנשים, il y avait des gens. והוא לא התעסק עם האנשים, אתם יודעים למה אני מדבר על זה? כי זה נראה, טוב אז עם מי תתעסק? avec qui tu vas travailler si c'est pas les gens en bas? עם האנשים הנמוכים. לא נכון, תמיד יותר קל, תמיד עדיף, c'est toujours plus facile et c'est toujours mieux לעבוד עם אנשים שמבינים עניין, avec des gens qui comprennent. זה קשה להתעסק עם אנשים נמוכים. C'est dur de travailler avec des gens qui sont bas. שמדברים איתך על דברים, ils parlent de trucs, t'as envie de dire, lama אני פה, pourquoi je suis ici? מה אני עושה פה? Qu'est-ce que je fais ici? J'ai rien à faire ici. אין לי מה לעשות פה. אז לא. בגלל שאברהם הוא חסד, הוא אוהב ממש, il a un grand חסד, אז דווקא איתם הוא הולך נמוך. מקום גבוה למקום נמוך, לא על va de haut jusqu'en bas. אז את אלה הוא מחפש עוד יותר. cela il les cherche encore plus. אך הנה בבחינתו ומדרגתו של יצחק הוא להפך ממש מבחינת מידת אברהם או אבי הנ"ל, et maintenant on va voir la différence entre אברהם et יצחק. יצחק זה כבר משהו אחר לגמרי, c'est une autre שיטה, זה שיטה אחרת, c'est une autre méthode, c'est pas la même הסתכלות, c'est pas la même façon de voir les choses. דבחינת החסד לאברהם הוא בחינת אור ישר, שהולך ומתגלה מן ההלם מלמעלה למטה, עד למטה מטה דווקא כתיבת המים, אבל בבחינת יצחק ששורשו למעלה, בבחינת הגבורות, דקו השמאל, שהוא בחינת אור חוזר מלמטה למעלה, כתיבה האש שעולה כנ"ל, comme on a dit tout à l'heure, le feu et l'eau, האש והמים, האור ישר, la lumière qui descend d'en haut vers le bas, והאור חוזר, et la lumière qui va du bas vers le haut. וזהו שהיה עיקר עבודתו בבחינת פחד ויראה אלוקים. יצחק c'est autre chose, זה יראת השם. בגלל זה יצחק לא יוצא גם מארץ ישראל, il sort pas d'Eretz ישראל. הוא רק עסוק עם הקדושה, il est que avec la קדושה. אין, il y a pas de blague, אין בדיחות, אין כל אחד יעשה מה שהוא רוצה, chacun va faire ce qu'il veut, ouais, quand il veut. אברהם, אתה עושה מה שאתה רוצה, le dicton, je fais ce que je veux quand je veux, אברהם même il les prend tranquille. אז מה ההבדל? שהוא לצאת מכלי הנרתק הגוף לעלות למעלה ברשפי אש ותשוקת ביותר, הולך ועולה בעילוי אחר עילוי עד רום המעלות, להיות שטבע דבחינת אור חוזר לחזור לקדמותו ממש. האור חוזר הוא יותר חזק מהאור ישר. La lumière qui repart, elle est plus forte que la lumière directe. כמו שרואים מה שנקרא la réverbération. Je sais pas comment on dit ça en hébreu. Réverbération. Réverbération. Hein? Alors, la réverbération, אז מה זה אומר? הוא אמר השתקפות. השתקפות? je crois. כן? אתה הולך לים, וידוע, tu vas à la mer, et on connaît שהשמש של ה... מסנוורת. אבל חוץ מהסנוור, השמש, בעצם כשאתה משתזף, quand tu bronzes par la réverbération,
זה מקרינה. הקרינה, כן, שמקרינה, ים, מקרינה, la lumière qui rejette par la plage, qui est reflétée par la plage, אתה ok. Yehoud, זה genre juif. Alors il te dit, זה הרבה יותר חזק, זה עולה הרבה יותר גבוה. אז הוא אומר פה, ויובן עניין עלה זה דבחינת אור חוזר בשורשו ליצחק מימה שהיה עובדה שלו למטה, והוא בעניין חפירות בארות יצחק. או comme quelqu'un m'a posé la question ce matin, מישהו שאל אותי, למה הם חופרים בארות? מה, הם צריכים תמי 4? Pourquoi ils creusent des puits toute la journée? מה יש להם? Qu'est-ce qu'ils ont à creuser des puits toute la journée? אז כמו שדיברנו, on a parlé, קודם כל, במקום שאתה רוצה להתיישב, un endroit où tu veux t'installer, אם אין מים, אין לך מה לחפש שם. S'il n'y a pas d'eau, t'as rien à chercher là-bas. Ni pour toi, ni pour tes enfants, ni pour ton bétail. לאף אחד, לא למשפחה, ולא לחיות, כן? לבריות. שהיה חופר בארות תמיד, וזה היה כל חפצו תמיד לחפור בארות, למצוא מים חיים דווקא. והנה אנו רואים בחפירות הבארות, כאשר חופרים בעמק הארץ, שימצא שם מים חיים, הרי המים הללו עולים מלמטה למעלה בתגבורת גדולה חזקה יותר, שזהו הפך גמור מטבעת המים העליונים, שטבעם נראית מגבוה לנמוך דווקא. Quand tu creuses, כשאתה חופר, המים שיוצאים, כמו לפטרול, כמו הנפט, המים שיוצאים מחפירה, זה משפריץ. Ça gicle en l'air. אם אתה מוצא מים במעיין, tu trouves de l'eau dans un מעיין, ça va du haut vers le bas, זה יורד מלמעלה למטה, זה רגוע, c'est plus calme. אבל למה כשאתה חופר, quand tu creuses, l'eau qui va jaillir, elle va être très puissante, כי זה בא מהעבודה של דווקא יצחק. Ça va représenter tout le travail de יצחק. וזהו ההפרש בין טבעת המים העליונים של הארץ, שהם יורדים מלמעלה למטה דווקא, ובין טבעת המים התחתונים. vous avez rappelé בבראשית, אתם זוכרים בבראשית? מים עליונים ומים תחתונים. המים התחתונים הרבה יותר חזקים. Les eaux d'en bas sont beaucoup plus puissantes que les eaux d'en haut. מהמים העליונים. שטבעם לעלות מלמטה למעלה בתגבורת גדולה. בהתגברות גדולה עד שיש בכוחן לנקוב עפר קשה ואבנים בתוקף עלייתם מלמעלה, et ça peut faire sauter des pierres, זה יכול לפוצץ, la roche, des roches, זה יכול לפוצץ אבנים, חולות, הכל זה מעלה, tout ça fait sauter en l'air, כן? וזהו שהיה יצחק חופר בארות למצוא מים חמים שעולים בתגבורת מלמטה למעלה, שזהו כתיבת הגבורות שעולים בבחינת אור חוזר דווקא, והיינו לפי שאופן שרשו בפרוחניות דאור נשמתו למעלה, שטבעו להתגבר ולעלות בתשוקה גדולה ויראה ופחד גדול. מה זה אומר? שכשבן אדם עובד ביראת שמיים, quelqu'un qui travaille avec la יראת שמיים, אין לו מחסום. Il n'a plus aucune barrière. שום דבר לא יכול לעצור אותו. Il n'y a rien qui peut l'arrêter. זה בהתגברות, כמו שמבקשים גבורות גשמים. כן? comme ce qui s'appelle les גבורות גשמים. מה זה גבורות גשמים? c'est quoi les גבורות גשמים? למה קוראים לזה גבורות גשמים? La force de la pluie. Eh ben, אבל זה גבורה. וגבורה אנחנו יודעים שזה צמצום. on sait que la גבורה, c'est la limitation du חסד. זה איך שהגבורה מגבילה את החסד. אבל קוראים לזה גבורה. גיבור. on appelle ça la force. כי הגבורה, יש לה תוקף, elle a une puissance plus forte que le חסד. יותר חזקה מהחסד. בגלל זה כשהקדוש ברוך הוא רצה לעשות את העולם על הגבורות, quand Dieu a voulu faire le monde על מידת הדין, זה לא עבד. ça n'a pas marché, נכון? אז מה הוא אומר פה? תראו, אנחנו ממשיכים. Ça veut dire que Yitzhak, potentiellement, il est plus... Attends, viens, on va pas loin. Tu veux finir la fin du film. ומעתה יש להבין והטעם שכל הבארות אשר חפרו עבדי אביו בימי אברהם אביו סיתמום פלישתים וכולי. אז מה קרה עם אברהם? Qu'est-ce qui s'est passé avec אברהם? אצל אברהם אבינו שהוא חפר גם בארות que lui-même il a creusé, אבל אברהם שהוא חסד lui les חסד, מה עשו פלישתים? Qu'est-ce qu'ils ont fait les Philistins? סתמו. Ils ont bouché. איך אתה יכול לסתום בארות של אברהם? Comment tu peux boucher les puits d'Abraham? אם אברהם זה מה שאמרנו מקודם, שהוא חסד הילאה, שהוא מוריד אור ישר של הקדוש ברוך הוא, la lumière directe de Dieu. איך פלישתים מסוגלים במציאות? איך יכול להיות שסותמים את הבארות של אברהם? Comment c'est possible qu'on a la possibilité
de boucher les puits d'Abraham. C'est quoi les Philistins? Kol davar beruchaniut mishtalshel begashmiut. Chaque chose qu'il y a dans le spirituel, il y a dans la matérielle. אז מה זה פלישתים ברוחניות? יש עם שקוראים לו עמלק, יש עם שקוראים לו פלישתים, יש מצרים, כל עם יש לו תכונה למעלה שגורם למשהו פה למטה. Chaque peuple, il a quelque chose en haut qui engendre quelque chose en bas. כמו שהרבי אמר על הצרפתים, comme il a dit sur les Français, שצרפת זה אותיות ופרצת, que c'est les lettres de ופרצת, זה אותו שורש, צרפת ופרצת, שבעצם הצרפתים, העם הצרפתי, le peuple français, הוא בעניין של ופרצת, בעניינים חס ושלום הבלתי רצויים. הדברים הכי, זה צרפת. אז הרב אומר, כשאנחנו לוקחים את הכוח של צרפת, ופרצת ועושים, ופרצת ימה וקדמה צפונה ונגבה, כשהיהודים הגיעו לצרפת, ולקחו את הכוחות של צרפת, ils ont pris les forces de la France, ועם זה עשו ופרצת, כמו שהרבי אמר, כמו הרבי לדי, פתחו ישיבות ומקוואות ודברים, בכלל לאכול כשר בפריז היום יותר קל מלאכול כשר בארץ. Manger כשר à Paris aujourd'hui c'est plus facile que manger כשר en Israël. גם התעודה של רבנות שם, גם התעודת רבנות, אבל הם עשו מקוואות, בתי ספר ודברים, פרצת בלי, הראשי עירייה, למר de la ville, dit כך, פה אתה צריך להילחם, tu dois te battre וכולי. אז הרב אומר, הם לקחו את הופרצת, ils ont pris le הופרצת של הגויים, גויים שהיה הופרצת על הפנים, כשהם הולכים בהתעוללות ובשטויות שלהם, quand ils vont dans leur bêtise, c'est les number one, הם הכי טובים בעולם. הצרפתים, קשורים ליין, קשורים לגבינות, קשורים לכל התאוות. ils sont קשורים, פריז, רומנטיקה, איזה רומנטיקה, זה כל פריצות. tout est, פרצת, פרוץ, tout est פרוץ. מי שרוצה ככה להשתולל בפריז זה אחד המקומות הכי טובים בעולם. זה un des endroits les meilleurs au monde. ושם יש את היהדות הכי גדולה בכל אירופה. Il y a ce qui s'appelle le judaïsme le plus grand de toute la France. אז כשהיהודים באו וחזרו בתשובה עם הכוחות האלה, quand les juifs ils sont venus, ils ont fait tchouva avec ces forces-là, לקחו את ופרצת. אבל עכשיו אנחנו נבין, venez on essaye de comprendre מה שקורה, ce qui se passe במה? בעניין של הפלישתים. בינתיים יש לנו את הפלסטינאים, אבל זה אותו דבר? זה לא אותו דבר, שלא יחשבו לרגע, כן. שהוא קליפת דהוללות וליצנות לבד, כמאמר רבותינו זיכרונם לברכה דפלישתים ליצנים היו. מה זה פלישתים? C'est quoi les Philistins? C'est un peuple de blagueurs. זה עם של בדיחות. בגלל זה משה רבנו לא רוצה לעבור דרך פלישתים כשהוא יוצא ממצרים, il ne veut pas passer par les פלישתים. כן, נכון, il ne veut pas passer par les פלישתים. הוא לא רוצה לעבור דרך פלישתים. למה? כי הוא אמר, אם חס וחלילה עם ישראל עובר דרך המדבקה הזה, זה נדבק להם הליצנות וההוללות, לבלג, לריירי, כבר אין לי מה לעשות איתם. תדבר איתם תורה, הם יצחקו. Tu vas parler avec eux de Torah, ils vont rigoler. Aïe, ça va, détends-toi, c'est derma. Est-ce que la marche comme ça? הקליפת פלישתים זה קליפה של ליצנות. בן אדם שבמצב של ליצנות, לך תדבר איתו ברצינות. quelqu'un que c'est un blagueur, va lui parler sérieusement. גם כשאתה מדבר איתו ברצינות, ואתה חושב שהוא הבין, פתאום הוא מסתובב ועושה בדיחה וכאילו... il se tourne, il fait une blague et... אתה רציני? אז פה הוא אומר, הפלישתים באים לסתום את אברהם. ils viennent pour boucher אברהם, ולמה? בעניין לשון פלישתים פלשת כמו עניין מבוי מפולש, שזהו עניין הפתיחת ומפולש, מכל צד מעבר לעבר דווקא כמו נקב המפולש, כך הוא עניין ההוללות והליצנות שאינו בא רק מצד הפתיחות הלב ביותר, שהוא פתוח ומפולש מכל צד. כשבן אדם במצב של טוב, של חסד, quand une personne il est dans une bonne ambiance, ou באווירה טובה, בשנייה הוא נופל לבדיחות והוללות. En 2 secondes, עושים על האש, שותים קצת, on fait un petit על האש, on boit, on rigole, וזה, צוחקים. מפה יכול לצאת כל הבדיחות. de là peut sortir toutes les blagues. גם הבדיחות הלא טובות, גם les mauvaises blagues. מפה יכול לצאת
הדברים הכי לא רציניים, les choses les moins qui sont sérieuses. אז בוא נבין על מה אנחנו מדברים. וזהו בא מפתיחות הרוח שבעצמות הנפש, שתשמח בלא טעם וסיבה מורכבת כלל, והוא עניין השחוק והליצנות. כשבן אדם שמח, quelqu'un il est joyeux, בשביל הקדוש ברוך הוא pour Dieu, הוא שמח בתפילה, שמח בתורה, שמח בקדושה, שמח במצווה, אז זה הדבר הכי גדול שיש. האריזל אומר לו, האריזל dit quoi? הגעתי לכל המעלות, je suis arrivé à tous mes niveaux, בזכות מצווה של שמחה של מצווה. grâce à la joie que j'avais dans les mitzvot. האריזל מעיד על עצמו, הגעתי לדרגה שאני הגעתי, je suis arrivé à mon niveau, מזכיר לכם, לא צריך להזכיר לכם מי זה האריזל, רק בגלל שכשהייתי עושה מצוות, quand je faisais les מצוות, הייתי שמח, j'étais joyeux. אבל זה כשיש תוכן בשמחה, il y a quelque chose dans la שמחה, אבל אם השמחה היא סתם, בלי שום תוכן, היא ריקה מתוכן, אז מגיעים לפלישתים, on arrive à ce qui s'appelle les Philistins, שאין בשחוק שמחה ועונג מורכב מאיזה דבר מה, לא בבשורה טובה מן ההון, והאושר וכבוד והקייגבנה, העונג והשמחת הנפש מחוכמה נפלאה, אלא רק מצד שנפשו ורוחו מפולש ופתוח ביותר, על כן יתענג וישמח רק מן השחוק והליצנות, שהוא תענוג מפולש בלתי מורכב בדבר מה הכלל, וזהו סיבת עניין הפתיחת הלב ביותר שבה כל זה רק מצד ריקניות, שהלב ריקן מכל. אז הרב אומר זה בעצם, c'est en fait le chat qui se mord la queue. זה גלגל שאתה לא יכול לצאת. הבן אדם הוא ריק מתוכן, il est vide de contenu, אז על מה נשאר לו לצחוק? על שטויות. Sur quoi il lui reste de rigoler? Sur des bêtises. אז מה זה, אז הבן אדם שבעצם יש לו תוכן, אז ממה הוא ישמח? מדברים, גם מחוכמה גדולה הוא יכול לשמוח. d'une grande חוכמה, פתאום הוא גילה איזה משהו, הוא הבין איזה משהו, il a compris quelque chose, הוא שמח מזה, il est joyeux de ça. אבל הוא יכול להיות מבשורה טובה, יש בשורה טובה, הוא שמח, יש משהו על מה להיאחז, il y a quelque chose sur quoi s'attraper. אבל כשבן אדם אין לו כלום, il a rien, אז על מה הוא צוחק? sur quoi il rigole? על הריקנות שבו דווקא. sur la bêtise en réalité qu'il a à l'intérieur. אז הוא אומר פה שקליפה זו קשה יותר מקליפת תאווה רעה, בהיות השורש עצמי לאכול תאוות רעות וקשות, כמו שכתוב אשרי האיש, ובמושב לצים לא ישב, וישיבת לצים הביאה לפריקת עול לגמרי. מה אומר דוד המלך? סקידי דוד המלך, אם אתה יושב במושב לצים, tu t'assois dans un endroit, dans un entourage qui fait que des blagues, במושב לצים לא ישב. כי זה יותר גרוע מהתאוות הרעות. C'est pire que les תאוות, les désirs interdits. כי מה שמביא אותך למקומות הכי זה כל הרעיון הזה, c'est toute cette idée là. ועל כן אמר לו יצציבו עוללים לנגד עיניך, שהוא מקור לכל חטא ועוון. וזה היה קליפת פלישתים שהיו ליצנים בטבעם. אוקיי, עכשיו הבנו פלישתים, הבנו אברהם, on a compris אברהם, on a compris פלישתים, ועל כן אמר ויסתום פלישתים דווקא, והנה שורש מידת השחוק הנ"ל נופל מבחינת פסולת השמחה ועונג באהבת אלוקית, שאת זה לעומת זה עשה אלוקים. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, Dieu il a créé le monde, זה לעומת זה. כל דבר שהוא עשה בקדושה, הוא עשה גם בטומאה. tout ce qu'il a fait dans la קדושה, il a fait dans la טומאה. אז מי המקום שאתה צריך לשמוח בהקדוש ברוך הוא, que tu dois être joyeux pour Dieu, אתה צריך להרגיש שמח, ואנחנו עושים לצערנו לפעמים ההפך, לא לפעמים, אבל הרבה פעמים, ההפך, on fait le contraire, אנחנו שמחים בסטייק אנטרקוט, on est joyeux dans un steak אנטרקוט, ואנחנו לא שמחים כשמניחים תפילין. on n'est pas joyeux comme les תפילין. Parce que pour certains c'est la routine. pour certains. זה לא משנה, גם אם זה יהיה השגרה שלך, גם תאמין לי שאנשים שאוכלים אנטריקוט הם לא, גם אם זה שגרה אצלם הם תמיד שמחים. זאת אומרת, בוא אירוע, עוד אירוע, יאללה, עוד אירוע, עוד וודקה רדבול, יאללה, עוד וודקה רדבול, הם תמיד שמחים. ils sont toujours joyeux. למה? כי אתה מחליט מה משמח אותך. C'est toi qui décides qu'est-ce qui te rend joyeux. מה אתה מבין מעניין התפילין? Qu'est-ce que tu comprends מעניין התפילין? אתה מבין שאתה שם כתר, tu mets la couronne, et ton bras c'est comme un sceptre de roi, c'est כמו השרביט של המלך. כן? אז הוא אומר, איפה השמחה שלך? אז מי השמחה של הקדוש ברוך הוא? זה לעומת זה יעשה אלוקים. הקליפה באה לקדוש ברוך הוא, ויבוא רג'ה, די, צריך לתת לי גם משהו. אז אני גם יכול לשמח אותם בדברים אחרים. moi aussi, שיהיה איזון, כי יהיה un équilibre. moi aussi, je peux les rendre joyeux. אז כאשר נופל בחינת השחוק הזה באהבה רבה ושמחה ותענוג אלוקי הנ"ל, בסתרה דקליפה, הוא נופל בבחינת השחוק והללות בגשמי, שהוא בחינת המנגד ממש לאהבה ושמחת עונג האלוקי ביותר הנ"ל. c'est pour ça que quand tu es dans une joie, כשאתה בשמחה
shel gdusha besimcha shel ilula. קחו דוגמה של הילולה. Prenez l'exemple d'une הילולה. בן אדם בא, לאיזה מטרה הוא בא? לשמוח את ג'ויו עם רבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון עם צדיקים וכולי וכולי וכולי, כן? אז הוא שמח. אבל מאותה שמחה, de cette même שמחה, אם לרגע הוא שוכח למה הוא פה, si en une seconde, il oublie pourquoi il est ici, אז חס ושלום הוא יכול מהשמחה הזאת, הוא יושב עם חברים, עשה בבית, משהו מושקע, il a fait un truc super investi, il a invité du monde וכולי, מזה יכול, הערב יכול לגמור בפיצוח גרעינים, on mange des pépites ועושים בדיחות, on fait des בלגה, ומתחילים לדבר על לשון הרע להוא, וצוחקים, ראית ההוא, איך דיברת על זוהר לפני כמה דקות, אתה פרלת du זוהר, איך? כי היניקה החיצוני, כשהוא רואה שמחה, הוא אומר, פאפה, אני גם מגיע, רגע, בוא בתחום שלי גם, זה נחמד. viens dans mon domaine à moi, c'est aussi sympathique. וכמו שאנו רואים רבים שנופלים בזה כשהריק בר שמחה ונגה אלוקי ותפילה והתורה ועד שנשמח בשמחת הנפש בתענוג מפולש, אחר כך יוכל לבוא לכלל שרוק וקלות חוש ממש, ונמצא יוכל להיות מאהבה רבה בתענוגים ושמחה הנ"ל, נפילה גמורה והוללות וליצנות שהוא הפך ממש מאהבה רבה דבקות בהנ"ל, שהרי בא לשחוק וקלות חוש ממש עד שבא לכלל בדחיקת עולות ממש. אז מה הוא אומר פה? היא תודי, מי השמחה של ברית מילה, d'une ברית מילה, מי שמחה של איזה שבת, איזה אפריטיב בשבת, אפריטיב, להתענג בתענוגים, אנחנו יושבים, הקדוש ברוך הוא שמחים, עושים כי ישמר השבת, on chante un petit peu כי ישמר עד שבת. איך הגעת לדחיקת עול? איך הגעת להוללות? איך הגעת לשטויות? comment t'arrives à des bêtises? comment t'arrives à des בדיחות? איך זה הגיע מזה? comment ça s'est arrivé de là? אז פשוט, קליפת פלישתים. ברגע שאתה שמח, au moment où tu es joyeux, אתה עלול, tu t'es ouvert la possibilité שהקליפת פלישתים מגיעה ומנסה לקחת אותך לכיוון שלה. Elle essaie de te prendre chez elle. אוטומטית, זה ההתמודדות שלנו בחיים. C'est notre travail, toute notre vie. יש זה, מושכים אותך מכל כיוון, כן? כמו מסטיק. C'est le Yetzirara. Alors, quoi? Le Pélichtim, bah oui, ouais, c'est le Yetzirara qui s'habille en Philistin. Ouais. וזהו עניין הקליפת פלישתים, שהוא עניין הליצנות שהוא מנגד ממש לאהבה והתקשרות ודבקות אמיתית הנ"ל, כי הליצנות והוללות דוחה מן עיניו שכל דבר יראה ואהבת אלוקית, להיות ריקן מהכל. פה הוא מספר סיפור שפעם היה צדיק שראה את הבן שלו הולך ברחוב מחוייך, כן? אתם יודעים שהיום כשרואים אנשים מחויכים, quand on voit des gens joyeux dans la rue, חושבים שהם משוגעים. Je pense qu'ils sont fous. כל כך העולם מתהפך, tellement le monde il s'est renversé, שכשאתה רואה בן אדם עצוב, הוא אומר, הוא נורמלי. Tu vois quelqu'un de triste, מישהו שככה לא מחייך, לא כלום, ככה עצבני ברחוב, tu vois, il est énervé dans la rue, tu dis, בן אדם נורמלי, ça c'est un homme normal. וכשאתה בן אדם שמח, כשאתה joyeux, tu dis, קוקוריקו, il est fou. זה אמור להיות, כולם אמורים להיות קוקוריקו של היום. On est censé tous être des קוקוריקו d'aujourd'hui, עם חיוך ברחוב, שמח להיות עם השם, שמח להיות יהודי, être fier, être joyeux d'être juif, ואלה שהם לא, אז הם, תמרו מסכן, כנראה יש לו בעיה, peut-être qu'il a un problème, אבל אין מה לעשות. ועכשיו היום הוא בהתחלה, יש אחד אמר לי, למה אתה מחייך? pourquoi tu souris? למה אתה לא רוצה שאני אחייך? לא, כל הזמן אתה מחייך. tout le temps tu souris. אני משתדל להיות... האופי שלי לא בהכרח להיות שמח. mon caractère il est pas forcément d'être joyeux, אז אני משתדל להיות כמה שיותר מחוייך. être le plus souriant possible. וזהו, זה... לא מבינים. היום רק באינסטגרם הם מחייכים. אז זה היום. Et ברחוב, אתה רואה אותם, dans la rue, ils sont pas contents, et dans Instagram, ils sont tous contents. זה משהו מוזר. ברחוב, כולם, אתה רואה, תשערבב, ובאינטרנט כולם שמחים. שלום, אני... אוקיי. אז הוא אומר, כשכובו שמוט לו על צד ראשו, מדוע אתה במצב רוח עליז כל כך? שאל הצדיק, למדתי כעת שני דפי גמרא בעיון והצלחתי, השיב הילד בגאווה לא מוסתרת.
וכמה דפי גמרא תצטרך ללמוד כדי להסיר את הכובע והכיפה לחלוטין? הגיב הצדיק בחריפות. אז פה אנחנו רואים סיפור, שגם צדיק אמר למישהו שהיה שמח, quelqu'un qui était super joyeux, שצריך לפעמים להיזהר, faire attention, שלא תיפול מזה, que tu tombes pas de ça dans un endroit qui est pas comme il faut. אז צריך להיות שמח, צריך להיות שמח, אבל אף פעם לשכוח, לא לשכוח, il faut jamais oublier למה אתה שמח. Pourquoi tu es joyeux? אם אתה שמח בשביל עצמך, c'était joyeux pour toi, אתה יכול ליפול בפלישתים. Tu peux tomber chez פלישתים. אם אתה שמח בשביל השם, c'était joyeux pour Dieu, אז אתה נשאר בקדושה. זה השמחה האמיתית, וכולם יודעים את זה, tout le monde sait ça. שכל דבר שלא ימכרו לך בעולם, chaque chose qu'on va te vendre dans le monde, זה שמחה זמנית, הכי זמנית שיש. C'est temporaire, le plus temporaire. גם הדברים שהיו מוכרים, שהיו מחזיקים שנתיים, היום מחזיקים חודש. Même les choses qu'on te vendait à l'époque qui tenaient 2 ans, ça tient 1 mois. אז גם ככה, אבל מה, זה טוב, הם גרמו שכל חודש הבן אדם יהיה שמח מחדש. Ils ont engendré que tous les mois le mec qui va racheter, il sera encore joyeux. עכשיו השאלה, אז למה יצחק הוא חפר גם בארות? Il a aussi creusé des puits, והפלישתים לא סתמו. מידת הגבוה? ולא, אלא שחזר יצחק וחפר הבארות באברהם. Abraham, il est venu là redévoiler les puits d'Abraham. הוא בא וחפר בחזרה. וזהו שכתוב וכל הבארות אשר חפרו בימי אברהם, אביו סתמו פלישתים, להיות מבואר למעלה בשורש אברהם שהיה מידתו בדבקות ואהבה רבה בשמחה ועונג עצמי, להתענג על השם באהבה רבה בתענוגים, בתענוג בלתי מוגבל ומורכב בדבר מה, גם בלא בחוכמה ורצון, ועל כן היה ממשיך אהבה רבה עליונה למטה גם כן ביותר כנ"ל. ולזאת היה אחיזה גם כן לקליפת דפלישתים. כשזה רק חסד, quand c'est que du חסד, אז פלישתים יכולים להגיע. Les Philistins peuvent arriver. לקבל בחינת הפסולת המותרות ונופל מאהבה ושמחה וחסד דאברהם דקדושה אלוקית בחפירת בארות שלו, שהם בחינת מים עליונים דאהבה רבה הנ"ל. Donc il est en train de dire, כל הזמן שאנחנו רואים בפרשה, בארות, מים, חפכו, מה אנחנו מדברים? de quoi on parle? זה דברים רוחניים ביותר. C'est les choses les plus puissantes et les plus en réalité spirituelles qu'il puisse y avoir. כשאתה רואה את החפירות בארות, quand tu vois qu'en réalité qu'on parle de creuser des puits, אנחנו מדברים על המים, on parle de l'eau, המים ממקום גבוה, מהקדושה, מהמקומות הכי עליונים, ומזה תמיד תדע, sache une chose, שיש תמיד קליפה שרוצה לתפוס אותך שם, כי תתחפד לבא, כי היא מעוניינת לקחת אותך בתחום שלה, parce qu'elle est intéressée à te prendre דווקא dans son domaine à elle. שהוא מצד עוצם הירידת, גילוי האור למטה מאוד שבא מן אהבה בתענוגים ושמחה. שאז הסתעף מזה ניקה ונפילת מדרגות לקליפת דפלישתים שהוא מבחינת הוללות ולצנות, זה כמו נדג'י שתבוא מה שאמרנו מקודם. ומפני שקליפת הוללות ולצנות הוא נגד האהבה ודגודה אמיתי, כמו שכתוב לא יתעצבו הוללות לנגד עיניך, כי הוללות ולצנות הוא עיקר פריקת עול ממש, להיות שאין פחד מקרבת אלוקית שחשובה בעיניו, כי רקן ומכל בנעל. אז מה הוא אומר פה, סקידי? אז בן אדם כשהוא במצב של שמחה, של ליצנות, של הוללות, זה המצב הכי טוב לפריקת עול. C'est la meilleure situation pour enlever le joug divin. באותו רגע אתה לא חושב שיש מישהו מעליך. t'oublies que t'as quelqu'un au-dessus de la tête. למה אנחנו שמים כיפה, pourquoi on met une כיפה? תמיד לזכור כל רגע, pour se rappeler chaque instant, יש מישהו מעל הראש. Il y a quelqu'un au-dessus de ta tête, יש מישהו שמסתכל. בוחן כליות והלב, עם עובדו כראוי. Il voit si t'es en train de le servir. אז מה, האם זה אומר שלא להיות בשמחה? de pas être joyeux, חס ושלום, צריך להיות בשמחה, אבל שמחה אמיתית. être joyeux avec une vraie joie. תהיה שמח שיש לך ילדים. תהיה שמח שיש לך אישה. תהיה שמח שיש לך פרנסה. תהיה שמח שיש לך בית. על זה תהיה באמת שמח. Sur ça, sois vraiment joyeux. תהיה שמח שאתה חי. Sois joyeux que tu vis. תהיה שמח שאתה יהודי. Sois joyeux que tu sois juif. תהיה שמח שאתה לומד תורה, que tu étudies la Torah. תהיה שמח שאתה יכול להתפלל כל רגע. אתה רק רוצה לדבר, עם השם, הוא שומע. Tu veux juste parler avec Dieu, Wi-Fi, clac, direct. חיבור, יותר טוב עם פרטנר. בכל רגע אתה יכול להתחבר. chaque seconde, ואתה לא רק כל רגע, אתה כל הזמן מחובר. t'es tout le temps attaché. על זה תשמח, תהיה ברחוב, תהיה שמח. זה שמחה, תשים שמחה. שמחה של וודקה רידבול. זה נחמד, זה עוזר. c'est sympa, ça aide. אבל אתה לא שמח בשביל הוודקה רידבול. t'es pas joyeux pour... למה אנחנו אומרים לחיים בהתוועדות? pourquoi on dit לחיים בהתוועדות? Parce qu'on est joyeux. Hein?
parce qu'on crée Parce qu'on est joyeux. Non, pour nous rendre joyeux. Si Ah, on pour était nous joyeux, on rendre n'aurait pas vu. אבל מה, כי באותו רגע כשאני אומר קצת לחיים, אני יודע שאני עכשיו יושב בהתוועדות. Je suis assis dans un פרברנגן. אני הולך לשמוע ניגונים, אני הולך לשמוע דברי תורה. אז באותו רגע אני משתיק את הנפש הבעמית שלי. Je mets en stand-by עם הנפש הבעמית, אני אומר לחיים, כבר הראש לא יכול לבלבל אותי יותר מדי. Ma tête, elle peut pas m'embrouiller trop. אז באותו רגע, au même moment, אני משתיק את הנפש הבעמית, אני אומר לה, תשתקי. אני רוצה לשמוע את הקדוש ברוך הוא. אני רוצה להתקרב לשם, je m'attache à Dieu. בגלל זה אומרים לחיים. אז גם כשאתה אומר לחיים, même quand tu dis לחיים, אל תשכח למה אמרת לחיים. אם אמרת לחיים רק בשביל הכיף שלך, juste pour ton kiff, רק בשביל ההנאה שלך, juste pour tes plaisirs, רק בשביל להשתחרר, להתפרץ, אז מזה יוצא דברים בלתי רצויים. De ça va sortir des choses qui sont en général négatives. אבל אם אתה יודע למה אתה שותה, להיות שמח, להרגיש שמח, להגיד לנפש הבעמית, אתה כבר לא קיימת, tu n'existes pas, זה מה שנקרא une anesthésie générale. הרדמה כללית. אתה לוקח את הנפש הבעמית, עושה לה קסיט, כמובן בגבול הטוב, avec la limite qu'il faut, כמו שהרבי ביקש, comme le רבי l'a demandé, עושה לה קסיט, תשתקי, עכשיו אני עם הקדוש ברוך הוא. tais-toi, je suis avec Dieu. אז אתה יכול כן להגיד לחיים, tu peux boire, אתה יכול להיות שמח, tu peux, אבל על מה ולמה? sur quoi? שלא תיפול בקליפת פלישתים. לזאת סיתמו פלישתים האהבה לאברהם אחרי מות אברהם, דווקא כשנסתלק אור המשכת האהבה רבה מהמילונים הנ"ל, אזי יש מקום למנגד לקליפת פלישתים בגלות. מתי סתמו? c'est quand qu'ils ont bouché? כשהאור של אברהם, la lumière d'Abraham, שהוא היה חסד, החסד שמביא שמחה, le חסד qui emmène la joie, הסתלק, הלך מהעולם, il est parti de ce monde, אז הפלישתים באו וסתמו. זה אומר שלפעמים אתה במצב של תשובה, מצב של רוח טוב. כן? t'es dans une bonne élancée, une bonne truc. אבל באותו רגע שהאור הולך, même au moment où la lumière elle part, אתה יכול ליפול, tu peux tomber. כל אתה מושפע מהאור, tant que tu es influencé par la lumière, אז אתה פה בעניין. נעלם, טק. אז פה הוא אומר, ככה הוא יגיד. אך הנה כל זה שהיה ביכולת הקליפה דפילישתים לסתום באפר זה לבארות אברהם שהיה בבחינת המשכת החסדים דמאים העליונים כנ"ל. אבל הנה בבחינת יצחק שהיה בחינת הגבורות דאור חוזר, בעלת הבחינת המים התחתונים שמתחת לארץ שעולים מלמטה למעלה, בתגבורת גדולה וחזקה לעלות מלמעלה, עד ששם בכוחות לנקוב סלעים באפר הקשה, כמו נדי, הנה למים הללו שנקראים מים חיים דווקא לא יוכלו הפלישים לסתום כלל וכלל. יצחק אי אפשר לסתום. יצחק je peux pas le boucher. יצחק זה כוח. יצחק זה גבורה. יצחק אתה לא יכול לשחק איתו. יצחק, tu peux pas rigoler avec lui, tu peux pas l'embrouiller, אתה לא יכול לבלבל לו את המוח. הוא אור חוזר, ישר ולעניין, tout de suite il va jusqu'au but. מה זה לא אומר שחס ושלום אברהם זה היה ההפך. אבל אברהם, העבודה שלו, son travail à lui, יכול להבין יניקה לחיצונים, peut venir se brancher, כי הנה מבואר למעלה מידתו של יצחק שהיה בחינת עירה ופחד אלוקות דווקא שהוא עלת והפשטה מן העצמות בתכלית כמו התשועה בלב נשבר מאוד וכהפסקת בתפילת במהירות נפש גדול מאוד שהוא המנגד ממש לקליפת הפלישתים שהוא ללוד ולצדנו בפריקתו. אז יצחק כל העבודה שלו זה התשובה ברצינות, זה התשובה וקסריו שהוא כמו אומר, כמו בן אדם שצועק, מתפלל במהירות נפש, לב נשבר, un cœur qui est brisé, לב שמרגיש טוב, qui se sent bien, אז לך תגיד לו לעשות תשובה. מה אתה רוצה שאני אעשה תשובה? pourquoi tu veux que je fasse תשובה? בן אדם שמרגיש לב נשבר, כמו שהרבי אמר בהפטרה הקודמת שקראנו, כלים ריקים אל תמעטי, des cruches vides, en menant plein, למה הוא אמר את זה? למה הנביא אמר לה את זה? pourquoi il lui a dit ça le prophète? שבן אדם שמרגיש, הרבי אומר, בן אדם שמרגיש מלא, un homme qui se sent plein, אתה לא יכול לתת לו כלום. tu peux rien lui donner. אז כלים ריקים אל תמעטי. תרגיש ריק. sens-toi vide. הרחב פיך והמלאו. ouvre ta bouche, je la remplis. אם אתה לא פותח את הפה, אם אתה מרגיש מלא, si tu ouvres pas la bouche et tu te sens plein, מה ניתן לך? אתה מגיע לשיעור, אתה arrives dans un שיעור, אתה אומר, אני יודע מה הוא הולך להגיד. je sais ce qu'il va dire. איך תשמע את השיעור? comment tu vas écouter le שיעור?
Mata lo ma'amin be'ashgacha pratit. Quoi, tu crois pas en la providence divine? Ou là, tatishma oto shiur. Peut-être tu vas entendre le même shiur. Aval hashana zelo oto shiur. Cette année, c'est pas le même cours. Qui a hashana shiur medaber elecha yoter. Atarak tzarich lasim lev. Le cours, il te parle le plus. C'est à toi de faire attention. אבל אם אתה מלא, אני מכיר את זה, עוד הפעם הולך לדבר על זה, אברהם ויצחק וז'קוב. עוד הפעם הולך לדבר על העניינים האלה, זה כל שנה אנחנו שומעים את זה. אבל אתה לא מבין, אם אתה מרגיש ריק באותו רגע, tu te sens vide au même moment, כמו בן אדם רעב, un homme qui a faim. גם אם תיתן לו עוד הפעם המבורגר, כמו שאמרנו, הוא אכל כבר 1,000 המבורגר, il a déjà mangé 1000 המבורגר, הוא אוכל. Il mange, il אומר לו, לא, זה כבר אכלתי פעם, ça j'ai déjà mangé une fois. למה בתורה כן? כשאתה שומע משהו סיפור שכבר שמעת, ניסה שאתה déjà entendu. אז אני מכיר את הסיפור, je connais l'histoire. אבל אתה לא מבין, אם השם גורם עכשיו שאתה צריך לשמוע את הסיפור, si Dieu est en train d'enregistrer, quand tu réécoutes l'histoire, יש משהו שאתה צריך לשמוע. Il y a quelque chose que tu dois écouter. יש אנשים שמגיעים לשיעור, מגיעים להתוועדות, ils arrivent dans un שיעור, ils arrivent dans un פרברנגן, הם באים לתת ציון. Ils viennent donner une note. מ-0 עד 10, כמה נהנית? היה טוב, היה פחות טוב. הפעם הקודמת היה יותר טוב, c'était mieux. Cette fois-ci c'était moins bien. למה? כי הוא בא, או חצי מלא, או חצי ריק, או מלא. Il est venu soit plein, soit vide. מישהו פעם שאל אותי, מה, אתה כל פרברנגן נהנה? אמרתי, כן. כי כשאני מגיע, לא משנה מי מדבר, quand je viens, qui parle, אני יודע שאני צריך לשמוע משהו. que je dois écouter משהו. ובאמת, אני תמיד אשמע משהו. Je vais toujours écouter quelque chose. גם אם זה רש"י שעשינו מכיתה א' כבר כמה פעמים. Même si c'est un רש"י qu'on a fait depuis la כיתה א', ואני חושב שהבנתי אותו, je crois que je l'ai compris, אז אולי השנה, הרש"י הזה ידבר אליי הרבה יותר. Peut-être ce רש"י-là, cette année, il va beaucoup plus me parler. אבל בשביל זה אני צריך לפתוח את האוזניים. Je dois ouvrir mes oreilles, לפתוח גם עיניים, ouvrir aussi les yeux. אז זה העניין של הביטול. כשבן אדם הוא בלב נשבר ונתקה, מרגיש שהוא צריך לעשות תשובה, il sent qu'il devient, אז הלב שלו נפתח, הוא יכול לעשות תשובה. Il peut faire תשובה. וזה יצחק, c'est ça יצחק. גבורה. הוא לא עושה לעצמו הנחות. Il se fait pas des remises, ouais. שהוא מנגד ממש לכיפת הפלישים כשהוא אלילות ולצנות בפריקת עול, ועל כן לא זו בלבד שלא יוכלו פלישים לסתום לבארות די יצחק שמצאו מים חיים, כמו שכתוב ויחפרו עבדי יצחק ונחל וימצאו שם מים חיים, אלא גם כל הבארות אברהם אביו שסתמו פלישים גר אמר וישב יצחק ויחפור את הבארות אשר סתמו פלישתים אחרי מות אברהם דווקא כנ"ל. וכאשר יצחק שב לחפור את הבארות אברהם, הגם שהיה רק בחינת המשכות היחסים דמים עליונים מלבד, אבל על ידי חפירת יצחק חפר אותם מחדש שהוא בחינת היראה ופחד אלוקות ובלב נשבר וניקה בעומק הלב. אז מה השילוב המנצח? C'est quoi le שילוב qui réussit dans la vie? שיהיה לך גם את החסד של אברהם וגם את הגבורה של יצחק. בכל דבר, dans chaque chose, תהיה בבחינת חסד, אבל אל תשכח גם את הגבורה. n'oublie pas la גבורה. שהיא באה להגביל כביכול, elle vient pour te limiter, אבל היא לא מגבילה בעצם. Elle ne limite pas. היא מאפשרת שהחסד יישאר. Elle permet que le חסד puisse rester. plus de mots de חסד. שבעצם אנחנו תמיד חושבים שהגבול של הגבורה, שבא לצמצם את החסד, qui vient limiter le חסד, זה בא לשים un blocus, ouais? זה בא לשים מחסום על החסד, זה לא. זה מאפשר לחסד, כמו שאמרתי מקודם, גבורות גשמים. למה קוראים לזה גבורות גשמים? זה גשם, זה ברכה, גבורה זה צמצום. למה גבורות גשמים? כי כדי שהגשם באמת ירד, הוא צריך את העניין של הגבורה. כמו שאמרנו בראש השנה, במאמרים של ראש השנה, תולים מאמרים בראש השנה. למה דווקא יצחק? למה דווקא שופר? למה דווקא אתה עם משהו שמזכיר את הגבורה? אבל quelque chose qui rappelle לגבורה, אתה תוקע. כי האור שיורד מהגבורה הוא כל כך חזק, il est tellement puissant, שהוא חודר כל דבר. il passe chaque chose. והוא מאפשר כלי בחיים. Et c'est lui qui permet, כמו ילד קטן, comme un enfant, אתה אוהב אותו, tu l'aimes.
אתה אוהב אותו ממש, tu l'aimes vraiment. ואתה לא רוצה לתת לו הכל, tu veux tout lui donner. אבל אם לא תשים גבורה, si tu mets pas un peu de גבורה, תדע מתי לתת, quand donner, כמה לתת, combien donner, אז אתה פשוט חונק אותו. הוא טובע. Tu l'étouffes, tu le noies. הוא צריך. וכמו שאמרנו כמה פעמים, מה החידוש של אברהם, יצחק ויעקב? החידוש של אברהם, יצחק ויעקב, היעקב הוא תותח על. יעקב c'est un tueur à gage. כי לא רק שהוא יודע לשלב בין חסד וגבורה, pas seulement il sait mélanger la חסד et la גבורה, הוא יודע מתי להשתמש בחסד, מתי להשתמש בגבורה. quand utiliser le חסד et quand utiliser le גבורה. הוא יודע עם איזה ילד להשתמש בחסד ועם איזה ילד להשתמש בגבורה. אנחנו מנסים לחנך את הילדים כולם אותו דבר. מנסים d'éduquer les enfants, אחר כך אומרים, אני לא מבין, זה יצא, שאלה sorti על הפנים. למה? הוא לא יצא על הפנים, הוא פשוט צריך משהו אחר. הם כולם נולדים פרווה. נס פרווה עם תכונות נפשיות שאתה צריך להבין מה הוא צריך. אתה צריך לקומפרון. בגלל זה הוא מיטתו של אמה, כי יעקב יודע בדיוק כל אחד מה צריך. מתי גבורה, מתי חסד, למי חסד, למי גבורה וכו' וכו'. ואת השילוב הזה המנצח של מתי להיות בבחינת גבורה, מתי, כמו שאנחנו, למרות שההפך גם הרבה יותר מסוכן, מישהו שהוא רק גבורה, quelqu'un qui est que גבורה, הוא רק הורס, un qui détruit, הוא הורס את אשתו, הוא הורס את הילדים, il détruit sa femme, il détruit ses enfants, הוא כבר בלתי נסבל, il est insupportable, וכולם צריכים לסבול אותו גם בקהילה, tout le monde doit le supporter dans la קהילה, וכמו שאמרתי כמה פעמים, comme je dis plusieurs fois, הוא כביכול לוקח את השולחן ערוך ומרביץ את כולם, יפחון שולחן ערוך, יקחי sur tout le monde. אתה פשוט בן אדם של גבורה, זהו, זה בגלל זה אתה צועק על כל דבר. Pour ça, אתה מתווכח על כל דבר, לא בגלל שאתה באמת אכפת לך מהקדוש ברוך הוא, pas parce que vraiment tu t'en fiches d'הקדוש ברוך הוא, בגלל שזה הנטור, זה הטבע שלך לריב עם כולם, להתווכח עם כולם, להיות קשים עם כולם, être dur avec tout le monde, ואתה עכשיו מצאת ספר שכביכול נותן לך גיבוי, אתה trouvé un ספר qui te donne un truc, שולחן ערוך, אדם, אמר, ואתה מבייש ברבים, ואתה מתעצבן, tu t'énerves, tu te mets en colère, tu fais la honte à quelqu'un. רגע, בדקת מה אומרים מפרשים, בדקת מה אומרים זה, בדקת את הפוסקים, את האחרונים, את אחרי האחרונים, מה, באיזה מקרה וכו' וכו' וכו'. Est-ce que tu as tout vérifié avant de dire quoi que ce soit? בדקת שהתוכחה שלך בא מאהבה, tu as vérifié que ta remontrance vient de l'amour, זה אותו דבר. תוכחה זה גבורה, אבל מאחורי זה מה מסתתר? אהבה. Se cache derrière de l'amour. ואם אתה עושה תוכחה בלי אהבה, si tu fais une remontrance sans amour, לא רק שלא עשית כלום, יצרת לעצמך עוד אויב. Tu t'es créé encore un ennemi. אז מה עשית? ואולי יחקת אותו עוד יותר. Tu l'as encore plus repoussé. כמו שתמיד הרבי רייץ אומר, תוכחה שלא התקבלה, une תוכחה qui n'a pas été acceptée, זה רק בגלל שהיא לא יצאה מן הלב. Elle n'est pas sortie du cœur. Hachem ou lo amekabel, Hachem ou anoten. Celui qui est fautif, c'est pas celui qui a reçu, c'est celui qui a donné la tochacha. Im ilo itkabla, ta'aseh ata cheshbon nefesh, lama ze lo itkabel. Ki tochacha amitit, letovat ben adam, une vraie remontrance pour le bien d'une personne, ou mekabel. Il reçoit. Im atar shav roe yehudi im tfilin po. Tu vois un juif avec les tfilin ici. ואתה בא בבית הכנסת ומסדר לו את זה. tu lui arranges. ראית פעם אחד שמתעדן, אל תיגע בי, אל תסדר לי, ne mets pas un truc. לא, כולם אומרים מה? תודה. למה? pourquoi? il sent ou מרגיש שאתה פשוט מתקן, tu répares. אין משהו אישי מעורב. Il n'y a pas quelque chose de personnel qui est mélangé. אז אתה בא לסדר לו את התפילין, tu viens lui mettre tes תפילין, אז הוא אומר לך תודה. אבל כשאתה פתאום עושה לו איזה תוכחה ככה, למה הוא לא מקבל? pourquoi il reçoit pas? כי הוא הרגיש שיש שם משהו אישי, quelque chose de personnel. או שאתה כועס, או שאתה עצבני, או שקמת על רגל שמאל, או שאתה לא באמת אכפת לך ממנו, או tu t'en fiches pas trop de lui. אבל בן אדם שמרגיש שאתה אוהב אותו, הוא אהבת חייך, c'est l'amour de ta vie.
אתה אומר לו, צדיק, אתה עושה את זה, זה לא טוב, זה pas bien. הוא לא יכול לא לקבל. זה pas ne pas recevoir. כי התחלת למילה צדיק. אז הוא אומר פה, כאשר יצחק שב לחפור את הבארות אברהם, הגם שהיה רק מבחינת המשכות חסדים דמאי, אז גם המשכת העברה בה בשמחה יתרה עליונה מלמעלה מצד יראה והפחד אלוקות מבחינת יצחק שהוא עיקר המנגד מבחינת הוללות וליצנות לפלישתים. על כן, הגם שהיה עניין בארות אברהם מבחינת חסד, אך על ידי בחינת החפירות יצחק מחדש בבחינת הגבורות לא יוכלו פלישתים עוד לסתום, ובזה האדמו"ר האמצעי פשוט מסיים את המאמר הנפלא הזה, שאנחנו מבינים עכשיו דבר יסודי ביותר בעבודת השם dans le service de Dieu. צריך המון חסד, המון אהבה. Il faut beaucoup d'amour, beaucoup de חסד, אבל לא לשכוח. גם את העניין של הגבורה, לעניין de la גבורה. שמזה אתה לא תשתולל למקומות לא טובים, de là tu vas pas partir dans des endroits qui sont pas bons. ואותו דבר, להפך. הוא חפך את הבארות של אברהם, il a creusé les puits d'Abraham. אז צריך את השילוב הזה גם בחיים שלך, גם dans ta vie. יש כמו שהרבי אומר, צריך לדעת את מעלות עצמו וחסרונות עצמו. Il faut connaître ses qualités et ses défauts. האנשים תמיד יותר, יש הרבה אנשים שתמיד יותר קל, הם רואים יותר את החסרונות של עצמם. אז כשעושים חשבון נפש, quand ils font un חשבון נפש, תמיד מסתכלים על הדברים הרעים שעשו, les mauvaises choses qu'ils ont fait, ולא מסתכלים על הדברים הטובים שעשו, aux bonnes choses qu'ils ont fait. הרב מנדל פוטרפס אומר, הרב מנדל פוטרפס dit, כשאתה עושה חשבון נפש, קודם כל תתחיל, commence מהדברים הטובים. כל הדברים הטובים שאתה עושה. תעשה את החשבון נפש כמו בעל עסק. בעל עסק שיושב, קודם כל מה הוא עושה? qu'est-ce qu'il fait? מכרתי עוד לקוח, זה לקוח, לקחתי לו 10,000, זה לקחתי לו 20, זה לקחתי לו 5, זה לקחתי לו זה ככה וככה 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 וככה, ואז מתחיל הבעיות. אחרי כמו רואים, קניתי את זה יותר מדי יקר. יש לי 3 צ'קים בחוץ, j'ai 3 chèques dehors, j'ai acheté ça trop cher. איפה אני יכול לחסוך? où je peux, pourquoi? זה ספק לא טוב, ça c'est un ספק pas bien, וכולי וכולי וכולי. ואחר כך הוא עושה את האיזון, il fait la balance entre les deux. אבל אם אתה כל הזמן במצב של אתה רק חסר, אתה רק חסר, אתה רק חסר, אז אתה נשבר. tu vas te briser. בנפש, היצר הרע מחכה רק לזה. il attend que ça, כמו שפעם אמרנו, הסר השטן מלפנינו ומאחרינו. enlève le Satan qui est devant nous et après nous. השטן מלפנינו זה השטן לפני העבירה, avant la faute. השטן מאחרינו, c'est après la faute. מה זה après la faute? מה יש עוד שטן אחרי העבירה? לא, השטן של אחרי העבירה, הבעל שם טוב אומר, זה העצבות שבאה אחרי העבירה. c'est la tristesse qui vient après העבירה. והיצר הרע יותר מעוניין בזה מאשר העבירה עצמה. היצר הרע, il préfère la tristesse qui vient de העבירה que העבירה elle-même. כי מהעצבות הוא יודע ששם הוא קובר אותך. là-bas il t'enterre. העבירה עצמה אתה יכול לחזור בתשובה. tu peux faire תשובה. אבל מהעצבות אתה יכול להישאר שמה. tu peux rester là-bas. אז בגלל זה היצר הרע תמיד מנסה להפיל אותך. אז מה זה אומר? ça veut dire quoi? אז אין שום בעיות בעולם, כלל, y a pas de problème. לא, יש זמנים לחשבון נפש. y a un temps. יש זמן כיפור, יש זמן ראש השנה, יש זמן אלול, יש זמן בערב לפני השינה, avant de dormir. אבל כשאתה קם בבוקר, quand tu te lèves le matin, אתה צריך להיות בשמחה, במודה אני, לעבוד את השם בשמחה וטוב לבב. ואז לכל דבר יש את האיזון הנכון. בגלל שאנחנו מערבבים את הכל, את הגבורה ואת החסד, ולא יודעים, לא עושים ברדק, כמו פעם ברדק de tout ça, אז אנחנו כבר לא יודעים מה לחשוב עם עצמנו בעצם. On sait même pas quoi penser avec nous-mêmes. אז בעזרת השם שנזכה גם לקחת את האור של אברהם אבינו, את החסד של אברהם אבינו, את השמחה של אברהם אבינו, cette joie et tout ce potentiel là, וגם לדעת את הרצינות ואת הגבורה של יצחק, שזה התגבורת של העניינים, ושתיהם ביחד, les deux choses ensemble, יכולים להביא אותנו לדרגות הכי נעלות, les plus grands niveaux, וגם לחיים טובים, une bonne vie, כי כשאתה יודע לשלב בין שתי הדברים האלה, בין שתי התחושות האלה שהן מנוגדות, c'est deux sentiments qui sont contradictoires, כשאתה מצליח לשלב ביניהם, quand t'arrives, כמו שלמדנו במאמר, פדה בשלום נפשי מקרב לי, דווקא מתור קרב יוצא שלום, quand d'une guerre il y a la paix qui sort, זה שלום הרבה יותר חזק מאשר שלום לכתחילה.
c'est beaucoup plus fort qu'un shalom de base. בגלל זה כשאתה מנסה, בעצם יש מעלה בנו על הצדיקים, il y a un niveau de nous par rapport aux tzadikim, שהצדיקים הם לכתחילה בשלום עם עצמם, les tzadikim de base ils sont en paix avec eux-mêmes, ואנחנו מנסים להגיע לשלום מתוך קרב, מתוך מלחמה. On essaie d'arriver à une paix en passant par la guerre. אז השלום שיוצא מהמלחמה, שהאויב אומר אני כבר האוהב שלך, ton ennemi te dit je suis ton ami, זה הרבה יותר חזק מאשר חבר מלכתחילה. חבר. אבל מישהו שהיה אויב, כמו דוד המלך אומר, כמו שדוד המלך יתודי, לקחת את היצר הרע בלבבך, בשני יצירך, מה זה אומר? qu'est-ce que ça veut dire? כשהאויב, שזה הגוף, que c'est ton corps, אומר לך, il te dit, אני איתך, אני עכשיו עובד בשבילך, je travaille pour toi, הפכת את האויב לאוהב. אתה transformé l'ennemi en ami, ועכשיו הגוף עוזר לך לעבוד את השם, כי t'aide à servir Dieu. אז עוזרת השם שנזכה לכל העניינים האלה, בקרוב ממש, להיות בשמחה וגם להיות רציני. רבי חנן, רבי חנן, רבי חנן, רבי חנן, רבי חנן, רבי חנן,